טבלה מעניינת שגם מלמדת מה שראינו בטבלה הקודמת, ומה שמופיע פה זה מאוד מעניין. מעשה טבלה שעשינו כבר לפני זמן על פסח תשע"ח, אבל המעניין ביותר שכפי שראינו בטבלאות הקודמות, היוטיוב הקודם שעשינו, בעצם מתשע"ו עד תשפ"א, למעשה, או תשפ, מה שיש לנו, ממש באותו שורה, זה מלמד על כך, תשע"ו עד תשפ, כולל תשפ, זה שנים שמיועדות לעולם, מלכל השנים שבפנים, אם זה תשז, תשח, כן, רק הפסדנו את השנים האלה עד עכשיו, בגלל שצריך את התשובה, מופיע פה, בתשובה, רואים בצהוב מופיע בתשובה, רואים בתשובה, היות וזה התנאי, כפי שרמב"ם אומר, אין ישראלים גדולים בתשובה, אבל המעניין ביותר, שיש לנו את השלבים שמביאים לגאולה של פסח, בתקווה שככה יהיה, מופיע פה פסח, חדל לעשות הפסח, הפסח יעשו אותו, מעניין, וכמובן בתשובה יש לנו גם את המשליח, משיח מופיע פה בדילוק קטן, שתי אותיות, ככה שבאופן כללי יש פה תופעה מאוד מעניינת, כפי שאמרנו, תשע"ו מופיע גם במרכז וגם בדילוק קטן מאוד, משהו באותו שורה, התשפ, שזה מתאים לשנים שבינתיים, ופה פסח של תשע"ח, שהפסדנו בגלל שהתנאה שבתשובה לא היה, בכל זאת, הפסוקים האלה מלמדים באמת שהקדוש ברוך הוא יזכור את ברית יעקב, את ברית יצחק, יעקב, כן, זה ממשיך הלאה. בקטע הקטן הזה אנחנו רואים את הדברים האלה. כן, זה טבלה מעניינת, משמעותית ואקטואלית, ללמד באמת שרק בתשובה זה מה שחסר כדי שנזכה לגאולה. היינו יכולים לזכור תשע"ו שהייתה שנה מאוד משמעותית גם בהיסטוריה. של עם ישראל, ונקווה שיהיה תשפ, מופיע גם תשפ"א במקום אחר, אבל אלו הקיצים, החישן, הביתה, כל זאת טבלה מאוד מעניינת, מאוד אקטואלית, ומשמעותית מאוד לימים אלה.